מה המצב, גוזלים? רציתי להגיד גוזלים שלי, אבל זה כבר היה באמת איזה... לצאת קצת מה שנקרא מפוקוס. בכל אופן, תקשיבו, אני רוצה לשתף אתכם ברכישה. ברכישה שרכשתי, ובוא נאמר שאנשים עם... החורף הישראלי הוא לא איזה חורף... פסיכי שקר בטירוף, אבל מי שכמוני אין לו שיער on the head וכבר די הרבה שנים וגם לא יצמח לו הרבה שנים, אז אני רוצה לשתף אתכם ברכישה שרכשתי. אני הלכתי לעשות רכישת גרביים. מפה לשם ראיתי על המדף כובע צמר, אמרתי אולי נרכש גם כובע צמר, כי בכל זאת אני צריך איזה כובע. עכשיו כל הכובעי צמר הרגילים ככה זה כובעים כאלה סרוגים, שאם אתה נוסע נגיד על אופניים, אז אתה מרגיש את הרוח בא לך דרך הכובע צמר, ובעצם הכובע צמר הוא לא כובע שמקרר בנסיעה. אתה אמיתי? הוא לא מקרר בנסיעה. זה כובע כאילו שהוא, רק אם אתה נייח. הוא לא כובע לפטופ, מה שנקרא. הוא כובע נייח. עכשיו, אני מצאתי כובע שהוא לפטופ. ולמה הכוונה? זה בעצם כובע צמר, כובע צמר, כובע צמר, כובע צמר, אבל מבפנים יש אצלו הפתעה. עכשיו אני אראה לכם את הכובע. זה הכובע עדיין עם הטיקט, אתם רואים? זה ממש עכשיו עשיתי רכישה. זה הכובע. כובע צמר מגניב בצבע בז'. זה כובע בצבע בז'. עכשיו, בתוך הכובע יש, איך קוראים לזה? פנימית. אתם רואים את הפנימית הזאת? הצמרירית הזאת? עכשיו, כשאתה מניח את הכובע הזה על הראש, אתה בעצם מקבל אווירת חג. וכאילו שמו לך סופגניה על הראש, סוגבניה על הראש, וזה מחמם אותך, וגם כשאתה נוסע, אז הכובע הוא בעצם כובע נייד. זה בעצם כובע לפטופ, מה שנקרא. אז זהו. אני מאחל לכם שמי שיש לו קרחת כמוני, יקל לו בראש, שיארגן לו כובע לפטופ שכזה. מה שנקרא, אוה!